הדס, קודם כל תודה שבאת. אם את צריכה לעצור, לנשום, תרצי להקריא הודעות, כל דבר שאת צריכה, יש לך לקצב שלך ואנחנו פה. תקחי את כל הזמן שאת צריכה. אז קודם כל בוא נתחיל בזה שתציגי את עצמך, ומשם בעצם את יכולה להתגלגל כבר ליום שישי, יום שבת, למה שאתה רוצה. אוקיי. מסתכלת עליך, בסדר. אז אני הדס, אני בת כפר עזה, אני בת משק. הגעתי לכפר עזה בגיל 5, אז בערך גדלתי שם כמעט כל החיים. והיום אני לא גרה בכפר עזה, אני עזבתי את כפר עזה רשמית בגיל 30, כי אז אמורים להודיע על עזיבה. אמא שלי עדיין גרה בכפר עזה, ושני אחים שלי, טל ודקל, גרים בכפר עזה, ויש לי עוד אח צעיר שלא גר בכפר עזה. וביום שישי, ה-6 לאוקטובר, החלטנו לעשות ארוחת ערב, ארוחת חג, ונסענו לכפר עזה, אני והבת שלי הקטנה. יש לי שתי בנות, מאיה ומיקה, מאיה בת 17.5 ומיקה בת 15. מאיה החליטה לא לבוא איתנו כי הייתה יום הולדת 18 לחברה שלה, והיא אמרה תראה את סבתא בהזדמנות אחרת, כי יום הולדת 18 זה פעם בחיים. ומיקה נסע איתי לקיבוץ, אספנו את אחי הקטן מהשדה תעופה, הוא בדיוק חזר מ3 שבועות בחול, ונסענו לקיבוץ. ערב שישי, בעצם זה ערב חג, זה ערב שמחת תורה. נסענו, הלכנו כולנו, נפגשנו אצל טל אחי ומזי ושלושת הילדים שלהם. דקל אחי השני הגיע גם. בעצם היינו כמעט כל המשפחה, חוץ ממאיה הבת שלי, עם כל הילדים והנכדים. היינו אצל טל ואשתו, עשינו שם ארוחת ערב. וזהו, אחרי ארוחת הערב הלכנו לבית של אמא שלי לישון. הצטרפה אלינו גלי, הבת הגדולה של טל, שבדרך כלל כשאנחנו באות לקיבוץ, אז היא מגיעה איתנו לסבתא, לישון אצל סבתא יחד עם הבת שלי מיקה, הם חברות טובות, בשתיהן בנות 15. והלכנו לישון. התעוררנו בשבת ב6:30 בבוקר, לקולות של צבע אדום. כשאימא שלי בדרך כלל לא מתלהבת ומתרגשת, באמת לשמחתי היינו שם, אז היא באה איתנו לממ"ד כדי לתת דוגמה לנכדות שלה. ונכנסנו לממ"ד, ודי מהר הבנו שזה לא אירוע רגיל. קודם כל, כמות ההפגזות הייתה ממש ממש חריגה. אנחנו לא גרות בכפר עזה, אבל אנחנו מכירות כבר צבע אדום, מכירות כבר את הבומים, את היירוטים, גם את ההבדל בין נפילה ליירוט. זה לא היה, זה היה משהו מאוד מאוד חריג, כולל יריות שכבר התחלנו לשמוע. ואז התחילו לרוץ בקבוצות הוואטסאפ של הקיבוץ, כל מיני תמונות וסרטונים, חלקם ממחבלים, חלקם מהעיר שדרות שסמוכה, על חוליות של מחבלים שיורדות מטנדרים. מישהו שלח בקבוצה של הקיבוץ טנדר שפורץ את המחסום של הקיבוץ של השדות, טנדר של מחבלים שנוסע, נכנס לתוך הקיבוץ בלי שיפריעו לו. ואחד החבר'ה גם שלח בקבוצה של הנעורים, שגלי הבת של טל חברה בה, תמונה של מצנח שנשאר לבד באמצע של הקיבוץ. ואז התחילו באמת ככה שמועות על חדירה, וחשבנו מחבלים, חוליה, מחבל, כאילו לא היה לנו מושג לגבי הסדר גודל. די מהר התחילו כבר שמועות על הרוג אחד ועוד הרוגה. בעצם אופיר ליבשטיין וסמדר, סמדר עידן, הם היו שני ההרוגים הראשונים ששמענו עליהם כבר בבוקר. והבנו שהאירוע זה ממש לא אירוע רגיל. ולאט לאט אנחנו מתחילים בקבוצות וואטסאפ לראות כל מיני הודעות של נכנסים אליהם מחבלים הביתה, יורים לי בדלת, יורים מסביבי. זה היה מאוד מלחיץ. אני זוכרת שכתבתי לענת, הבת זוג שלי, אני מתה מפחד. לא חושבת שאני הבנתי מה זה לפחד עד עכשיו. ואז בבת אחת פתאום התחילו המון קולות בערבית סביב הבית.
צעקות אללה אכבר, יריות, זאת אומרת ממש התקרבו אלינו לבית של אמא שלי. היו רעשים של זכוכיות מתנפצות, כל הוויטרינה שלי, זה מה שחשבנו ששמענו. אחרי זה ראינו שיכול להיות שזה הוויטרינה, יכול להיות שזה השולחן מרפסת שלה שהוא מזכוכית. משהו נורא נורא גדול התנפץ לגמרי. בבית של אמא? בבית של אמא, ורצו אלינו לתוך הבית וניסו לפתוח לנו את הדלת של הממ"ד. אח שלי קפץ על הדלת ואני אחריו מחזיקה, והיה לי גם סכין מטבח שיום לפני זה אמא שלי נתנה לאחי שישן בממ"ד, זה בעצם החדר שינה שלו. אז היא נתנה לו סכין חדשה ופשוט החזקתי אותה ביד והתחלתי לחשוב מה אני עושה. כי ידעתי שאם הם פותחים את הדלת, אין לי זמן לשתי תגובות, אין לי זמן לחשוב, אין לי זמן לכלום. והתחלתי לתכנן שיש להם אפוד ויש להם קסדה, ואני צריכה ללכת על העורק הראשי בצוואר, וכאילו ממש לתכנן את הפעולת קומנדו שלשמחתי לא הייתי צריכה לעשות. אבל ממש סרטטתי לי את זה בראש כדי שאני אוכל לתפקד בזמן אמת בצורה מהירה, כי אחרת ידעתי שאני אקפא. ועדיין אח שלי עם הידיים, עכשיו הם לא התעכבו יותר מדי, והם לשמחתי לא ירו לנו על הדלת ישירות, וגם לא זרקו רימון ולא כלום, אבל הם החזיקו את הדלת, ניסו לפתוח כמה פעמים ועזבו. אנחנו נשארנו על הדלת לדעתי איזה 20 דקות עם כל האדרנלין והרעד. בעצם מי נמצא בממ"ד איתך? אני ואחי, אמא שלי וגלי ומיקה, הבת שלי והבדודה שלה. גם הבנו שטל אחי הוא מפקד כיתת הכוננות, אז הבנו שהוא קפץ בבוקר והקפיץ את כל הכיתת כוננות. אנחנו גם יודעים שהוא אמר לאשתו ולילדים להיכנס מהר לממ"ד, כי כמו אמא שלי, הם רגילים לצבע אדום, הוא אמר להם, זה לא הזמן להיות גיבורים, תיכנסו לממ"ד. זה היה בבוקר. מה שאני מתארת לך עכשיו קרה באזור 10:30, 11. אני זוכרת שב-11 כתבתי לענת, הבת זוג שלי, שזה מה שקרה, שהיו פה מחבלים, שזה היה מפחיד נורא. ומיקה וגלי נכנסו מתחת למיטה מיד כשזה התחיל, כאילו שממש התחילו הרעשים והקולות והאללה אכבר וכל זה, הם מיד נכנסו מתחת למיטה. ואז היה כל מה שתיארתי. ואז הם הלכו. וקצת נשמנו וקצת נרגענו, והתחלנו לשמוע קולות בעברית מסביבנו. ועוד קולות בעברית, והתחלנו לשמוע חובש ופצוע, וקולות לא של לחימה, אלא ככה של אנשים שמדברים ביניהם. ואז דפקנו כזה על הדלת, והם שאלו מי זה, ואנחנו אמרנו, אנחנו, כאילו בני הבית, אנחנו פה. הם כנראה חשבו שהבית נטוש, גם כי השכונה הייתה נטושה, כי הרבה מהמבוגרים של הקיבוץ נסעו לטיול משק בבולגריה, אז חצי מהמבוגרים היו שם. אז הם פשוט, פתחנו את הדלת, הם הסכימו שנפתח את הדלת, וראינו בית חולים שדה פשוט, מין ריכוז פצועים כזה אצלנו בסלון, אצל אמא שלי בסלון. ביקשנו לצאת לעשות פיפי, הסכימו, אמרו לנו לצאת אחד-אחד. ביקשנו מים, אמרו לנו שהם יביאו לנו מים, כי הם לא רצו שנצא, הם אמרו שהבית חשוף מדי ויש עדיין ירי מסביב. הם הכניסו לנו גם, ביקשתי מהם, הם יכולים להכניס לנו איזה משהו קטן לאכול, אז הם הכניסו לנו איזה פיירקס עם דג שאמא שלי הכינה לשבת, ואח שלי הצליח לקחת תמרים קצת, אז זה מה שהיה לנו בממ"ד. 3 בקבוקי מים, תמרים ופיירקס עם דג, שלא נגענו בזה כי לא יכולנו לאכול כלום. גבנו ברעב, אבל לא יכולתי לאכול שום דבר. ואז לקח להם איזה שעה וחצי לפנות את הפצועים, אמרו לנו אנחנו עוד מעט מפנים את הפצועים, וגם כשהתרוקן הבית מהפצועים, פתאום שמענו בום נורא נורא גדול, וחזרו, אמרו לנו שניסו להפגיז אותם, הם יצאו עוד הפעם, ואז בעצם נכנסו אלינו לממ"ד 2 מהחיילים. אחרי שפינו את כל הפצועים, נשארה שם איזושהי מפקדה או קבוצה של חיילים. הם הציגו את עצמם, אמרו שהם מדובדבן.
נתנו לנו את השמות שלהם ואמרו לנו שהם הגיעו, אבל אין להם מושג מה קורה בקיבוץ מבחינת, אין להם מפות, הם לא יודעים לאן להגיע, אומרים להם תבואו לדור צעיר, תבואו לשכונה החדשה, תבואו להרחבה, אין להם מושג. אז בשלב הזה גם נפל לנו החשמל, לא היה אינטרנט ולא היה כלום, ונפלו לנו הרשתות. אני בדיוק ככה אני מספרת את הסיפור הזה לחברות, ואני אומרת שמתישהו בצהריים נפל החשמל והתנתקנו מהרשת, נפלה הרשת, אז חברה שלי אומרת 12:33. זה היה last scene שלי, עד יום ראשון, כשחולצנו. ואז הם נכנסו אלינו. עכשיו, היחידה שהיה לה אינטרנט, זאת גלי האחיינית שלי, היא ברשת אחרת משלנו, ולה היה אינטרנט כל הזמן. אז היא עשתה להם הוטספוט, ופתחו את הגוגל מפס, ועשינו להם פינים של כל המקומות. גלי הראתה להם איפה הנעורים, ואיפה הדור צעיר, ואנחנו גם, אני מכירה את הקיבוץ מפעם, אז אני יודעת איפה חדר אוכל ואיפה הבריכה, כאילו. אבל בעיקר גלי עשתה להם מיפוי של הקיבוץ, של הדרכים ושל איפה שזה. הם היו איזה 20-25 דקות אצלנו בממ"ד, סיפרו לנו על עצמם קצת, והיו באמת חמודים. ואז גלי צרפה אותם גם לקבוצות וואטסאפ. צירפה אותם לקבוצות וואטסאפ של הקיבוץ. כמובן שהייתה חשדנות, ומי זה, ואמא שלי הייתה צריכה להיכנס גם ולכתוב, זה יוני או זה שחר, זה הם מדובדבן, ושהם אצלנו בבית ושהכל בסדר, זה לא מחבלים. וזהו, ומאותו רגע הם גם היו בקבוצה, באחת הקבוצות לפחות של כפר עזה, שזה נקרא יד שנייה כפר עזה. לא הייתה אפשרות באותו רגע לחלץ אתכם כשהחיילים אצלכם? תראי, לא שאלנו, אבל שמחנו עליהם שאם הייתה אפשרות הם היו אומרים, כי אני לא מאמינה שהם רצו להשאיר אזרחים במרכז לחימה כשאפשר לחלץ. ומה עבר לך בראש דווקא בגלל שאי אפשר כרגע לחלץ אתכם? אני עוד לא חשבתי על חילוץ. אני הרגשתי, היה לי כאילו איזה אתנחתא רגע, שאחרי התקפת המחבלים הזאת שהייתה מפחידה, אז יש לי רגע מנוחה, כי אני רואה בוואטסאפ את כל הקיבוץ צועק לעזרה ושורפים לי את הבית ובאים אליי מחבלים וזה, ואני אומרת, יש לי חיילים בבית, אני במצב טוב. כאילו זה ממש, אני ממש הרגשתי ברת מזל באותו רגע. את מספיקה לראות את הבית? כן, צילמנו גם את הבית. היה על הרצפה המון דם. בקבוקים זרוקים, תחבושות, הם לקחו מהמקררת קרח, וכאילו מלא דברים זרוקים על הרצפה, הרבה דם, כתמים על הספות, על הקירות, והרבה יריות. היה כבר חלק מהזכוכיות היו מנופצות, החלונות היו ירויים, כאילו ממש עם כדורים, צילמנו, יש לנו תמונות של הבית. וזהו, ואז הם הלכו. הם נפרדו מאיתנו והלכו להמשיך להילחם. הכלנו להם שישמרו על עצמם. גלי אמרה, תשמרו על עצמכם, זה חמודה. ואז נשארנו לפעמים לבד, זה כבר היה לדעתי, זה 5:00 כל האירוע הזה, 4:30 או 5:00 ביום שבת. וזהו, המשכנו לחכות. היה חם, המים נגמרו לנו. היינו חייבים פיפי, והיינו רעבים מוות, אבל לא היה לנו תיאבון, ולא דיברנו הרבה. בעיקר גלי ככה הקריאה לנו קצת מה קורה בוואטסאפ, כי לאף אחד מאיתנו לא היה נייד. באיזשהו שלב גלי אמרה שמתחיל להיגמר לה הטעינה, ואז מיקה אמרה לה, אבל יש לך את הכבל שאת יכולה לטעון מטלפונים של אחרים. מסתבר שיש כבל כזה. ויום לפני זה היא בדיוק גנבה אותו לאחיה שהתעצבן עליה קצת, אבל זה היה אצלה. זה היה אחד באמת המאורעות היותר משמחים ומועילים שקראו לנו בממ"ד. ואז היא התחילה לטעון קצת מכל אחד מאיתנו, וככה נשאר. פשוט כל פעם נתנו טלפון אחר, בהתחלה היא אמרה גם שלא כל כך נעים לה, כי היא לא רוצה לגמור לנו את הסוללה. אמרתי לה, הטלפון שלי זה כרגע מטען נייד, אין לו שום פונקציה אחרת. וכך היה, היא בהתחלה שלי, של אמא שלי, של אח שלי, אז באמצע הלילה אמא שלי פתאום נזכרה שלרון, לאחי יש כאילו מחשב נייד, ואפשר גם ממנו לטעון. זה באמת היה אחד ממש נס פח השמן, כאילו כל פעם טענו מעוד
טלפון, ממש, אני קופצת רגע לסוף, כי ממש בקטע של החילוץ שלנו, אז היה לה עוד, לדעתי, 1% או משהו כזה, ואז אחי נזכר שיש לו עוד טלפון עבודה בתיק, ואולי הוא טעון גם מצב טיסה, והוא מלא זמן לא נגע בו, אבל היה לו עוד, באזור 50%. אז כאילו זה נותן לנו עוד קצת טעינה. זהו, בחזרה ללילה, אז אנחנו הגענו ל-11:30 בלילה, ופתאום הגיעו חיילים ברמה של לדפוק על הדלת. עד אז לא מופיעים עוד פעם מחבלים? לא, לא מחבלים ולא חיילים. אבל כל הזמן יריות, ואנחנו שומעים צבע אדום מדי פעם, ואנחנו אומרים, יופי, אולי זה יפגע בהם, כי אנחנו בממד, אז אין לנו בעיה כרגע עם צבע אדום, אבל עם היריות זה היה מאוד מאוד מפחיד. התחלנו להבדיל בין היריות, בין המרחקים, בין הכיוונים, כאילו זה ממש להתחיל לעשות דוקטורט במי יורה ואיפה שומעים צעקות, כאילו כזה. מה של מחבלים, מה של חיילים, מה פצמרים, מה RPG, כאילו זה באמת... ואז ב-11:30 בלילה דפקו לנו על דלת של הממד. החזקנו כמובן נורא חזק, אבל כי נבהלנו ושאלנו מי זה, ואמרו שזה צבא, ואמרו את הסיסמה. ואז הם ביקשו רגע שנפתח בזהירות, כי הם אמרו, אנחנו עם כוונות עליכם, זה רק נועל, אל תיבהלו, ובעצם פותחים את הדלת, ושלושה חיילים עם הנשק עלינו כאילו מכוון. שזה אירוע די מפחיד, אבל לפחות הם הזהירו. ואז הם אמרו שהם בעצם פלוגת טיהור, והם טיהרו לנו את הבית ממחבלים, הם תארים את השכונה עם מחבלים. הם נתנו לנו 5 דקות לצאת לחדרים, לקחת תיק עם דברים. אמרו, תיקחו ממש כמה דברים, פשוט כדי שתהיו מוכנים לחילוץ, ואחרינו אמור להגיע גדוד חילוץ, צוות חילוץ. ונכנסנו לחדרים. קודם כל אני ראיתי אור באחד החדרים, אז אמרתי, אוקיי, אז הפסקת חשמל זה לא, כנראה שזה קפץ הפקק. הלכתי, שאלתי אותם אם אני יכולה ללכת רגע לתיבה של הפקקים, זה היה בתוך הבית, אז הם אמרו לי בסדר. רצתי, הורדתי והרמתי את כל הפקקים, כי הכל היה למעלה, אור בבית, ואני כל כך שמחה, ואז אני הולכת לממ"ד ואני רואה שעדיין בממ"ד אין אור. הורדנו והרמנו את הפקק של הממ"ד, שהוא בנפרד, לא עזר, עדיין בממ"ד היה חשוך. החלפנו את הדג בעוד קופסה, שהבת שלי לא תשכח לי את זה לעולם. החזרנו את הדג למקרר, לקחנו קורקבנים. זה מה שהיה בבית. ואימא שלי הכניסה כמה נרות, וכל אחד באמת לקח את התיק עם הדברים. אימא שלי לקחה את התיק עם הדרכונים ועם הכסף המזומן, היא הייתה צריכה לנסוע ליפן, היה לה איזה 400,000 ין בבית. אז אמרתי לה שכשאת לוקחת את הדברים, אז תקחי גם את הדרכונים ואת הכסף, אז היא לקחה רק את הדרכונים ואת הכסף, היא לא לקחה בגדים. אבל היא החליפה פיג'מה לבגדים, היא חשבה שבחילוץ יהיה לה עוד קצת זמן. אז נכנסנו בחזרה לממ"ד, והם אמרו לנו רק להחזיק חזק ולא לתת לאף אחד להיכנס, רק למי שאומר את הסיסמה וכל זה. והכנסנו עוד 2 בקבוקי מים, כי אמרנו 2 בקבוקי מים, אנחנו 5 אנשים, עוד מעט מגיע צוות חילוץ, זה יספיק לנו גם אם נצטרך להישאר עוד 3 שעות. וזהו, ואז נהיה 12 בלילה ו1 ו2, ואז אחי ואני התחלנו לעשות שעה, קצת לנוח וקצת על הדלת, כי היינו כבר מותשים. זאת אומרת, כל הזמן הזה אתם מחזיקים את הדלת? לא חזק כל כך כל הזמן. יש לי גם תמונה שגלי צילמה אותי, שאני גם עם הרגל עשיתי כזה, שמתי את הרגל על הידית, כדי להחזיק אותה כזה צמודה לקיר, אבל לא החזקנו בחוזקה, אבל היינו מאוד דרוכים, הקשבנו כל הזמן, לראות אם מישהו מתקרב, גם הבית היה מלא זכוכיות, אז אי אפשר היה לא לשמוע אם מישהו נכנס. אבל היינו מאוד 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 דרוכים. אמא שלי הכניסה כמה נרות שיהיה לנו תאורה, למרות שאמרתי לה שזה יגמור לנו את החמצן, אז היא אמרה, לא, שטויות, עוד מעט יבואו לחלץ אותנו, זה לא כזה, זה נר קטן. הנר באיזשהו שלב קבע, כי לא היה לו חמצן, ניסיתי להדליק גפרור, מדליקה קווה, כאילו לא היה כבר חמצן לפנות בוקר. ואחי ואני עושים שעה על הדלת, ומיקה מתחת למיטה, וגלי על הוואטסאפ, ואימא שלי כזה גם מנמנמת מדי פעם, ובודקת אם מישהו צריך את העזרה שלה או כזה. ואז ראינו כזה בעיגול של האוויר של זה שמתחיל להאיר הבוקר, ועדיין לא הגיע צוות חילוץ. הנרות קבעו, ואז בגלל שכבר הכנסנו את התיקים, כי חיכינו לחילוץ, אז מיקה, הבת שלי, פתאום מצאה בתיק שלה איזה שרשרת לדים כזאת של קריסמס, אז היא הדליקה לנו אותה. זה היה קצת שמח בממ"ד. אבל זה היה מאוד מלחיץ, כל האירוע הזה.
באיזשהו שלב בבוקר גם ניסו עוד פעם להיכנס לנו מחבלים ולפתוח את הדלת, והתנפלנו על הדלת כאילו בשנייה ממש, זה היה כאילו לפנות בוקר, ושנינו קפצנו אפילו אני לא זוכרת אפילו של מי הייתה המשמרת, לדעתי אני הייתי במנוחה ואחי היה על הדלת, וקפצתי פשוט עוד פעם עם הסכין ודרוכה ושמה יד עליו וכאילו... וזהו, וזה יום ראשון כבר, ועוד לא מחלצים אותנו, ואנחנו כבר מתחילים להיות בלי אוויר. באיזשהו שלב עליתי, זה חדר אצל אמא שלי עם כזה מדפייה על הקיר, ובתוך המדפייה יש את העיגול הזה שבעצם יש לו אוויר מבחוץ, הוא אמור להביא אוויר מבחוץ, זה ממד ישן, אין לו עוד מפוח, אבל יש לו את המערכת אוויר הזאת. בגדול מזל, כי אני לא יודעת אם היה לנו כוח גם להפעיל מפוח ידני, כי לא היה חשמל, אז בעצם זה לא על איזה גנרטור, המפוחים הידניים הם... אז פשוט ראיתי שעל המדף שיש בו את החור לאוויר, יש כל מיני בגדים ובדים, פשוט הורדתי אותם ועליתי כזה לשאוף קצת אוויר כאילו. ממש כבר ראיתי עיגולים שחורים, כאילו זה היה ממש זה, אמרתי לאחי שהוא קצת על הדלת, כי אני צריכה לשכב. והתחלנו שוב לכתוב בקבוצות שאנחנו עוד לא חולצנו ושאנחנו צריכים חילוץ, ושאין לנו אוויר ושאין לנו מים ושאנחנו לא מצליחים לאכול. בחילוץ, בטיהור שהגיע הגדוד הזה של גבעתי, אז גם הצלחנו להכניס, חטפתי שם איזו חבילה של פטיבר, אמרתי אולי יהיה משהו יבש שאני אצליח לאכול, אז אכלתי פטיבר לדעתי עיגול, כאילו העיגולים הקטנים האלה של הבולים, בביס כזה, כדי שיהיה קצת, לא סוכר, משהו, ושלוקים אחרונים של המים, שתינו באמת כל אחד שלוק קטן שישאר לכולם, וזה כבר היה באמת נורא. גם היינו חייבים פיפי, באיזשהו שלב לקחנו קופסה. אני לקחתי קופסה של לגו, והורקנתי את הלגו, ועשיתי לתוך הקופסה פיפי, ואחרי שעשיתי את הפיפי לתוך הקופסה, באתי להזיז אותה הצידה, וגיליתי שהיא קלה, ואז אני פותחת אותה ואני רואה שיש חור בקופסה, כי הלגו צריך לנשום או משהו כזה. אז העברנו את זה לקופסה אחרת, את מה שנשאר, וניגבתי את זה עם כביסה שאחי הביא מחול, ופשוט שמנו את זה בצד, אבל היה לנו קופסה, ומאותו רגע כולנו עשינו, כי זה היה אחרי בטיהור בערב, אז באמת עשינו שוב פיפי, אבל מאז זה 15 שעות כאילו בממד בלי שירותים ובלי כלום. יותר מ-15 אני חושבת, כן, משהו כזה. כן, זה היה 16-17 שעות בממד. וזהו, ואז באמת התחלנו, כאילו ניסינו לכתוב, אבל התחלנו לשמוע באמת שמתקרבים, עוד פעם מתקרב אלינו רעש נורא גדול של יריות. לא בדיעבד, אנחנו ידענו כי אחי, דקל, האח השני, חולץ בלילה. הוא ב-4 לפנות בוקר כבר אמר לנו שהם בדרך לאילת. אותם חילצו בשיירה, הם הלכו ברגל, את הכניסה לקיבוץ עד לסופר אלונית, לתחנת דלק ואוטובוס לאילת. ואח שלך מהכיתות כוננות? קפץ בבוקר ולא שמענו ממנו. וגלי מדי פעם אמרה שהיא דואגת לאבא, ואני ניסיתי להגיד לה שאבא יהיה בסדר, ולא חשבנו על זה. ואז גם דקל שהיה בדרך לאילת, וגם חברות שלי, חברה שלי רבית, שגם המשפחה שלה בקיבוץ, הם כולם ניסו לתת את המיקום של הבית שלנו, להגיד שיש שם עוד אנשים, להגיד שאנחנו עוד בחיים, שיחלצו אותנו, ונעדה. באיזשהו שלב פתאום היה לגלי טלפון, כי ידעו שיחידה שיש לה טלפון, דקל ידע וחברות שלי ידעו. בקיצור, התקשרו אליה והזדהה איזה מישהו מחיל אוויר, ואמר לה שעוד רגע תתקשר אליו מישהי מחיל תקשור או משהו, ושתשלח למיקום של הבית ויחלצו אותנו. מנתק, אחרי איזה רבע שעה מתקשרת הבחורה, מציגה את עצמה, גלי שולחת למיקום, היא אומרת לה שהיא תישאר איתה על הקו, גלי אומרת לה שאין לה סוללה, ואז היא אמרה, טוב, אז אני אנתק, אבל עוד מעט יבואו, אני אנסה שיבואו לחלץ אתכם עוד מעט, אבל כרגע מתנהלים קרבות על הבית שלכם, כי היא שלחה מיקום, אז הם הבינו. מתנהלים סביב הבית שלכם קרבות.
אז זה כרגע לא אפשרי, אבל אנחנו ברגע שאפשרי אנחנו נשלח לכם. ותחזיקו את הדלת חזק, ואל תיתנו לאף אחד להיכנס, וכל כל הדברים הרגילים. לחכות רגע שהם יעברו. קיבוץ. דיברנו על חיל האוויר. כן. רגע, אני אבקש מהם רגע. שנייה, אני אבקש מהם רגע. לא באמת מעניינת אותם. בסדר. ואז הבחורה מחיל תקשור מנתקת, ולא באים לחלץ אותנו. ועוברת שעה, ועוברת שעה וחצי, אני לא יודעת כמה, בערך. ואז אמרנו לגלי, אולי תנסי לא עזר. כן, אפשר להמשיך עד הסוף. אוקיי. ואז... חיל תקשור בבחורה, לא מחלצים אתכם? כן. ואז אמרנו לגלי, בואי תנסי לחזור אליה עוד הפעם. ואז היא בודקת, זה הטלפון הראשון שהתקשר אליי, השני שהתקשר אליי. בקיצור, היא חוזרת אליה, ובחורה עונה לה, והיא אומרת לה, זאת גלי מכפר עזה. אני כבר לא במשמרת, אני לא במשרד. אז אני מצטערת, אני ממש מצטערת, משהו כזה. פשוט סגרנו, וכאילו, אוקיי. נחמד לך בחיים. ואז היא התקשרה לחייל הראשון שהתקשר אליה, לבחור מחיל אוויר, והיא אמרה לו, אנחנו לא בסדר, אנחנו כבר בלי מים ובלי אוויר, ואנחנו עומדים להתעלף, ואין לנו, כאילו אנחנו צריכים חילוץ. ואז הוא אמר לה, בסדר, אני שולח אליכם מישהו, רק תמשיכו להחזיק חזק את הידית. וכל הזמן הזה קרבות מסביבנו, זאת אומרת, אנחנו ממש מרגישים, כאילו, שומעים ומרגישים, ויריות על הבית, ויריות מעל הבית, ומתחת לבית, והוא מנסה לשאול את גלי בטלפון, מאיזה כיוון היריות? מדרום מערב, מדרום מזרח, עכשיו, גם אני וגם אחי עמדנו, כל פעם שעמדנו, ישבנו על המיטה, הירייה נשמעה לנו משם. ישבנו על המיטה הזאת, עמדנו ליד הדלת, הירייה נשמעה לנו, כל פעם, כאילו, אנחנו לא צבא, אנחנו לא יודעים, כאילו, אין לנו אפשרות להעריך את זה. ואז הם אמרו, טוב, בסדר, אנחנו שולחים לכם מישהו, ואז היא סוגרת את הטלפון, ואיך שהיא סוגרת את הטלפון, 2 דקות אחרי זה, יש ניסיון לפתוח את הדלת, כאילו שמענו מישהו נכנס הביתה, החזקנו חזק את הידית, ומישהו ניסה לפתוח את הדלת, ואח שלו שואל אותו מי זה, והוא לא עונה. ואז הוא עזב את הדלת, והמשכנו להחזיק. והבנו שזה כנראה לא היה החילוץ שרצה להגיע. אז ככה... נשארנו כזה עם היד על הדלת עוד קצת, ואז 20 דקות אחרי זה, אז באמת הגיע צבא, ואמרת סיסמה, ואמרנו ששוב פעמים אנחנו עם הכוונות אליכם, אל תיבהלו. ואז אני לא יודעת איך, אבל או שהם גילו באמצעים טרמיים, או שהם תמיד שואלים. אני לא יודעת, הם שאלו אותנו כמה אנחנו, ואם אם יש מישהו, אזרחים נוספים בבית. אז אמרנו, אנחנו 5. ואין אף אחד נוסף בבית חוץ מאיתנו. אתם בטוחים? כן. סגרו את הדלת, תחזיקו חזק. סוגרים, מחזיקים חזק. בשלב הזה אני אומרת למיקה, הבת שלי, שכשהבחור שניסה לפתוח 20 דקות לפני זה את הדלת ניסה וקפצנו לדלת, אז מיקה נכנסה מתחת למיטה עוד פעם. ואני אומרת לה, מיק, באו לחלץ אותנו, זה הצבא. והיא לא עונה לי. ואני קוראת למיקה, והיא לא עונה לי, ואני אומרת, נראה לי שמיקה התעלפה. ואני נכנסת מתחת למיטה, ובינתיים הם שוב פעם פותחים את הדלת, ואומרים לו, אתם בטוחים שאתם פה? אני מוציאה את מיקה מתחת למיטה, היא כזה חצי מטושטשת. אנחנו פה כולנו, 5, אין אף אחד בבית מלבדנו. בסדר, סוגרים שוב את הדלת, זה היה הפעם השנייה. תחזיקו חזק, אל תתנו לאף אחד להיכנס, ויריות בכל הבית, ריסוסים, עוד פעם זכוכיות מתנפצות, כאילו באמת אשכרה
ואז פותחים את הדלת קצת ואומרים לנו, אל תפתחו, רק תשאירו, רק כדי שתשמעו אותנו. כשאנחנו פותחים לכם את הדלת, אתם רצים בריצת יחידים, מהירה ואחד ושפופה, מחוץ לויטרינה, דרך הסלון, ושם מחכים לכם חיילים, תמשיכו איתם. והם פותחים את הדלת, וקודם כל כל הבית מלא עשן, ועומדת שורת חיילים של איזה, לא יודעת, 6 או 8 חיילים עם הגב אלינו, עם הפנים לחדרים של הבית. ואנחנו צריכים לרוץ מאחוריהם, פשוט חצצו בינינו לבין המחבלים. היו 2 מחבלים בתוך החדר, אחד החדרים של הבית, ואנחנו פשוט יצאנו בריצת יחידים, סילקו אותנו משם מהר, ואחרי שתפסו אותנו חיילים בחוץ, כולם פה, 5, סבבה, בואו, לקחו אותנו לאיזה בית אחר, לממד אחר. הכניסו אותנו, היו שם עוד כמה חיילים, והבית היה מואר ומזגן, ואני זוכרת שנתנו לנו ענבים, זה חדר של מישהי מהקיבוץ, כאילו, שאני לא מכירה, אבל גלי, האחיינית שלי, מכירה אותה. ואחרי איזה 10 דקות הגיע בחור מהכוח שחילץ אותנו ואמר לאמא שלי שהוא מתנצל ושהוא עשה לה שיפוץ קטן לבית, והם פשוט הפגיזו את הבית לגמרי. ראינו אחרי זה סרטון שהעלה איזה מילואימניק שהיה שם יומיים אחרי, אין גג, אין חדרים, כאילו אמא שלי היה לה שם מחשב של לפטופ חדש שהיא קנתה חודשיים, לא יודעת, משהו כזה לפני זה, וכשעשו סיורים בהתחלה, ככה כמה ימים אחרי זה יצאו אנשים מהקיבוץ להביא דברים, והיא שלחה מישהו לנסות להציל את הלפטופ שלה, והיא אומרת לו, זה בחדר עבודה. אז הוא כזה נכנס אליה הביתה, יש דלת, הדלת הייתה. נכנס אליה הביתה, והוא מסתכל ואומר לה, ליאורה, אין לך חדרים בבית. זה הכל חדר אחד גדול. אז לפטופ אין. וזהו, ואז הם אמרו לנו שהם לא ידעו שאנחנו בבית, ואמרו לנו שחשבו שאנחנו מתים, ואמרו לנו שאנחנו מחולצים האחרונים, ואז אנחנו אומרים להם, אבל אנחנו לא המחולצים האחרונים. יש עוד אנשים בוואטסאפ שקוראים לעזרה, שאומרים, תחלצו אותי, אני צריך חילוץ, ואז גלי כתבה בקבוצה של הוואטסאפ, מי עוד צריך חילוץ, וענו לה איזה 8 אנשים ממיקום, אני מיקום, ופשוט העבירה את זה לחיילים, והם המשיכו לבדוק, לוודא שהם מחלצים את כולם. ואז איזה חצי שעה, 20 דקות אחרי זה בערך לקחו אותנו בהאמר משוריין, אנחנו נכנסים מהממד, אמרו לנו, בואו, האוטו שלכם הגיע, שוב, ריצת יחידים, תעלו 1-1, כמה הם? 5, סבבה, כולם יכולים להיכנס, היה איזה חייל שעמד כזה עם ההאמר, אז הוא אומר לי, בואי תשבי, אני מפנה לי את המקום שלה, אז אני יושבת, אני אומרת לו, בתחילה, לא, אני יושבת, לא, תשבי, אני יושבת, והוא עומד כאן, והנשק עליי, כאילו, מכוון. זה אחת ההזיות. באיזה שעה אנחנו מדברות? החילוץ מהבית הוציאו אותנו בסוף 3:30. בצהריים. אחרי צהריים ביום ראשון, כן, אחרי, אני חושבת שמדובר ב-6:30. 33 שעות בממד. כן, 33 שעות בממד. 33, כן. ולתחנת דלק הגענו, חושבת ב-5 או משהו כזה, 4:30, 5, משהו כזה. בהאמר כבר הסתכלנו על הצדדים קצת וראינו מכוניות שרופות והרוסות והפוכות ומחוררות, מירויות לגמרי. לשמחתי אני לא ראיתי גופות, אבל זהו, הגענו לאלונית. התכבדנו, לא היו מוכרים, היו הרבה חיילים שנחו קצת, היו הרבה חבר'ה מהקיבוץ, התחבקנו עם אמא של גלי והילדים ועם עוד אנשים ועם החיילים מדובדבן שחיכו לנו שם, שהיו אצלנו ביום לפני זה בשבת, אז הם היו גם שמה, 2 אלה שהיו אצלנו בממד, וגלי הראתה להם את המיפוי של הקיבוץ, אז הם גם היו שם, וזה היה די מרגש. אבל יחד עם זה, טל אח שלי לא היה שם. וכבר היה לנו אינטרנט, וכבר ראינו שהוא last seen בוואטסאפ בשבת ב-7:08. ואני כתבתי לו גם הודעת SMS בשישי בערב, עוד היה לי SMS, כן, בשבת בערב עוד היה לי SMSים, אחרי שנגמר לי הוואטסאפ, אז יכולתי לשלוח SMSים לאיזה כמה שעות. זה גם נגמר ב-9 בערב בשבת. אז שלחתי לו הודעה,
תגיד משהו, ילד שנדע שאתה בחיים, משהו כזה. והוא לא ענה. ההודעה התקבלה. התשובה לא התקבלה. זהו, אז יומיים אחרי זה הודיעו לנו שמישהי מהקיבוץ הודיע לנו שמישהו מההנהלה של המועצה הודיע למזי שזיהו אותו, זה זיהוי כאילו מבחינת, לא רשמי כאילו, אבל מכירים אותו וזיהו אותו. ולזיהוי רשמי לקח עוד שבוע, אנחנו רק ביום שני שאחרי זה, 10 ימים אחרי שהוא נהרג, שהוא נרצח, רק אז זיהו ודאית ויכולנו לקבור. תודה. זהו, זה הסיפור שלנו של היום הזה. יש לך שאלות, את מוזמנת, משהו לא ברור. אני כזה חושבת על מה שסיפרת, ורציתי לשאול אם דווקא במעמד הזה יש לך איזשהו מסר למי שיצפה מכל העולם. תראי, יש לי שני דברים. קודם כל זה משהו אישי, שבעצם אני בסופו של דבר, ואמרתי את זה גם לאמא שלי ולכל המשפחה, בהינתן העובדה שיצאנו מזה בחיים, אנחנו בתור הממד של אמא שלי או המשפחה שלא יצאה להילחם, בהינתן העובדה שנשארנו בחיים, אז אני כן, אני לא אגיד שמחה, כן, אבל אני כן שמחה אני כן אגיד שמחה. אני כן שמחה שהיינו שם בסופה של זה. גם כי זכינו להיפרד מטל ביום שישי בערב בארוחה. אחרת היה יוצא שלא הייתי רואה אותו המון זמן, כי לפני זה הייתי בחול והוא היה בהפלגה, וכאילו לא התראינו הרבה זמן. וגם הייתי עם אמא שלי בממד, ומי יודע מה היה קורה שם, אם לא היינו שם כולנו. גלי עם האינטרנט, ואני ומיקה ואח שלי, כאילו, להחזיק את הדלת, לא יודעת מה היה קורה. ואני גם לא רוצה לחשוב מה היה קורה. אז בהינתן העובדה שיצאנו מזה איכשהו בחיים, אני מרוצה מזה שדווקא בחרנו את הסופה של זה להגיע לקיבוץ. וגם יש משהו בחוויה שאני מרגישה שעם כל המשפחה, כולל דקל ומזי והילדים ואמא שלי היו עוברים את זה בלי שאנחנו היינו חלק מזה, כאילו היה שם איזה משהו שאנחנו לא היינו יכולים להבין לעולם, שהם עברו ואנחנו לא. זה בעצם קרה עם השנים, עם כל הצבע האדום, שבעצם הם חיו בתוך זה, ואנחנו כאילו, אנחנו לא ממש... איפה את חיה? איפה את גרה? בנהלל. אנחנו גרנו באבן יהודה כמה שנים בשרון, ועכשיו, בשנתיים האחרונות אנחנו גרות בנהלל. אז אחרת, זאת אומרת, אנחנו לא היה לנו את השגרת צבע האדום הזה, הבנות שהיינו באים לחגים לקיבוץ, והיה פתאום צבע אדום, היו נורא נבלות, ולא מבינות מה זה, והחבר'ה של הקיבוץ זה כזה, טוב, צבע אדום, נכנסים בממד, מיגונית, כאילו, בסדר, עובר. אז זה יותר האישי. לגבי מסר, אני חייבת להגיד שאני בן אדם שמאוד מאמין בתקשורת וביחסי אנוש. העובדה ששמעתי שמצאו עליהם סמים עזרה לי להבין את החיות שהם היו. ויחד עם זה תמיד היה קשה לי להבין אנשים קיצוניים, פסיכופטיים, זאת אומרת, אי אפשר להבין. אנשים קיצוניים, פסיכופטיים, אנשים שרוצים שאחרים ימותו, זה אני לא יכולה להבין. אבל גם קשה לי עם הכללות. אני גם יודעת שיש אנשים, יש פלסטינים שרוצים שלום. אני חושבת שיש פה סיטואציה לגמרי בלתי אפשרית, אבל בסיטואציה לגמרי בלתי אפשרית הזאת, יש משהו נורא שקורה, ושוב, אני אף פעם לא הייתי בעד כיבוש, ותמיד באמת, יש לי באמת והידברות והכל, אבל כשיש צד אחד, ואני לא אומרת שאין את זה גם אצלנו קיצוניים, אבל הם לא שולטים. כשיש צד אחד
שבעצם המקום שלה להשמיד ולהרוג ולהתעלל, וכשאני שומעת את השיחת טלפון של הפלסטיני שהתקשר, מחבל, אני לא אגיד פלסטיני, כי זה מחבל, אני לא רוצה להכליל בשום צורה פלסטינים. מחבל שמתקשר להורים שלו ומתגאה בזה שהוא רצח 10 יהודים, זה לא אנושי, זה לא התנהגות אנושית. מבחינתי הם לא ראויים לשום מחילה או סליחה או כבוד כלשהו בתור בני אנוש, כי הם לא. אז אני מוכנה לעשות שלום עם פלסטינים ועם אנשים, שיש להם לב ושיש להם אנשים ומשפחה וילדים. אבל עם טרוריסטים וחיות אדם אני לא מוכנה לעשות שלום. ואם מישהו רוצה להרוג אותי, אני אהרוג אותו לפני זה. תודה לכם שאתם מתעדים, זה נורא חשוב בעיניי. בלי חיבוק.